ראש מועצה אזורית גוש עציון נאמן, אנחנו נמצאים פה בעצרת התמיכה. מה הסיכויים באמת שתהיה החלת ריבונות לפני הבחירות? אנחנו לא אחראים על הסיכויים, אנחנו אחראים על המאבק, אנחנו אחראים על סדר היום, אנחנו אחראים על האמונה, על החלום. זה הדברים שאנחנו אחראים. מה היה הסיכויים של בילויים להקים את מדינת ישראל? הם היו 20 חבר'ה הזויים מחרקוב שעלו לארץ. היה להם סיכוי? מי היה מאמין? אנחנו לא בודקים סיכויים, אבל האמת שהיום הרבה יותר סיכוי מאשר לפני חודש. אז לכן אנחנו נמצאים פה, משאירים את הנושא על סדר היום, פועלים כדי שזה יקרה, ומאמינים שהדבר אפשרי ויקרה. אתה מאוכזב מנתניהו? לא, אבל למה להיות מאוכזב? בכלל בחיים אני משתדל לא להיות מאוכזב, אני תמיד אופטימי, ואני חושב שהיום אין ראש ממשלה אחר שמסוגל להביא את זה. האם גם הוא מסוגל? אני מאמין שכן, ולא רוצה להתאכזב ממנו. אני רוצה לתמוך בו ולהגיד לו, תפעל, כי אנחנו רוצים לראות כאן אותך בתור ראש ממשלת ריבונות. אתה חושב שאחרי הבחירות יש סיכוי שזה יתמסמס, או שזה באמת יצא לפועל? תמיד יש סיכוי למסמס, אבל אנחנו מאמינים, ואני הייתי קורא לזה סיכון למסמס, אבל אנחנו מאמינים בסיכוי שלא יתמסמס ושהדבר יקרה, ואנחנו אחראים לוודא ביצוע, בשביל זה אנחנו כאן. תודה רבה. תודה לך.